שלום לכולם, אנחנו בחלק ראשון של מבדק 100. מבדק 100 זה מבדק במתמטיקה לאיתור קשיים וחוזקות לשם התערבות, זאת אומרת ש100 זה מתמטיקה, איתור והתערבות. אנחנו היום נתאם מהמבדק לקראת ההשתלמות, ונתחיל בהיכרות עם צוות הפיתוח. צוות הפיתוח כלל שיתוף פעולה של רמה יחד עם המנהל הפדגוגי והפיקוח על הוראת המתמטיקה. כשמרמה הובילה את המבדק, את הפיתוח שלו, דוקטור חני שלטון מנהלת תחום הערכה מהצוות, ואני מדגישה הערכה מהצוות כי בעצם העקרונות של המבדק נטועים בתוך התחום הזה ואנחנו נראה את זה בהמשך. צוות הפיתוח כלל שלושה כותבים מהשורה הראשונה של מרצים להכשרת מורים בהוראת המתמטיקה ביסודי, בפרט בכל מה שקשור לשגיאות נפוצות וקשיים אצל תלמידים. אז אני מדברת על פרופסור צביה מרקוביץ', דוקטור מרים בן יהודה ודוקטור ג'וני אוברמן. נתחיל קודם כל בהיכרות עם הרציונל של המבדק. למבדק מספר מטרות. קודם כל, הוא נועד לאיתור קשיים וחוזקות של תלמידים במתמטיקה בראשית הלמידה. עכשיו, אני מדגישה איתור של קשיים וחוזקות ולא איתור של תלמידים מתקשים. זו לא המטרה של המבדק לאתר תלמידים מתקשים, אלא בהנחה שהמורה חושב שתלמיד מגלה קושי, הוא ירצה לדעת מה בדיוק הקושי ומה החוזקה שיש לו. הממצאים של המבדק ישמשו לקידום הלמידה ולסיוע בבנייה של תוכנית ההתערבות. ובאופן עקיף, ברגע שהמורה יעביר את המבדק, תוך כדי שימוש בכל המאפיינים שלו, שאנחנו נחשף אליהם בהמשך, השאיפה של כותבי המבדק זה שהדבר הזה יתרום להתפתחות המקצועית של המורה בהוראת המתמטיקה ולהשבחה של ההוראה בבית הספר. אוקיי, אז לגבי אוכלוסיית היעד, אנחנו מדברים על תלמידים בראשית כיתה ג' שמתקשים, שהמורה חושב שהם מתקשים בחשבון או בגיאומטריה, ונשאלת השאלה למה תלמידים דווקא בתחילת כיתה ג', למה לא קודם? אז אנחנו מדברים דווקא על תחילת כיתה ג' כי ההנחה היא שתלמידים בכיתות א' וב' עדיין עלולים לגלות עיכובים התפתחותיים, ולכן כדי לא למהר להתערב אלא לתת בעצם לטבע לעשות את שלו, אנחנו נחכה עם זה קצת. מצד שני, אנחנו לא נחכה מעבר לתחילת כיתה ג' כי אז המתמטיקה כבר הופכת להיות מופשטת יותר וסימבולית יותר, ובאמת יהיה קשה אז לצמצם את הפערים, זה יהיה יותר מורכב. מה הנושאים שהמבדק עוסק בהם? אנחנו מדברים על ארבעה נושאים שהם הבסיס ומה שנקרא ידע קריטי, והם המבנה העשרוני, החיבור והחיסור, כפל וחילוק וגם גיאומטריה. אלה בעצם הנושאים שנלמדו בכיתות א' וב', ועליהם המשך לימודי המתמטיקה יושתתו, ולכן אנחנו רוצים לעסוק בהם. אנחנו נעבור עכשיו לסרטון שככה ייתן לנו טעימה מאיך המבדק נעשה ומה הכוח שלו לעומת מבדק סטנדרטי שמעובר באמצעות דף ועיפרון. Nine's there. Seven. A four. I don't know. No, it's not. Basically, doesn't it happen? I can think. Is it a dime? Kilo seven or eight? No, no. Just like I said, it's a four. Ah, it's clear for where to say the shall advise. Nine's there. איך עשית את זה? כל כך מהר. כי נכון, זה את החמש עשרה, אז זה פשוט מולדים את השבע עשרה. מי ידע את זה ממש מהר?
אוקיי, אז מה היה לנו בינתיים? בהתחלה התלמידה נשאלה כמה זה 8 ועוד 7, והיא ענתה באמצעות התאומים, היא אמרה 7 ועוד 7 זה 14, את זה היא זוכרת בעל פה, אז 8 ועוד 7 זה 15. כמה זה 7 ועוד 8, ואז היא משתמשת בחוק החילוף, ויודעת להגיד שזה 15. כמה זה 15 פחות 7, היא מבינה את הקשר בין חיבור לחיסור, ושוב, מיד היא אומרת 8. וכאן ג'וני, זה דוקטור ג'וני אוברמן, אגב מי שהעביר את, את המבדק, שואל אותה כמה זה 6 ועוד 9. ואני רוצה שתנסו לחשוב בכמה שניות הקרובות, באיזו אסטרטגיה לדעתכם התלמידה השתמשה? אוקיי, אני מניחה שחלקכם היו מופתעים לראות את התלמידה משתמשת באצבעות ולא עושה שימוש באיזושהי אסטרטגיה גבוהה כמו שהשתמשה קודם. זה באמת מפליא לראות שיש ילד שמצד אחד משתמש באסטרטגיות גבוהות ומופשטות, ומצד שני עדיין זקוק לקביים של המוחשי. וזה מתקשר למה שאמרנו קודם לגבי העיכוב ההתפתחותי. יכול להיות ילד שעוד שנייה משהו ישתנה והוא עדיין זקוק לקביים בחלק מסוים של הנושאים. צריך לציין שהתלמידה הזאת נבחרה על ידי המורה כתלמידה מאוד מאוד מתקשה, וכשהמורה ראתה את הסרטון, היא לא העלתה על דעתה, היא הייתה מופתעת לראות שהתלמידה הזאת יודעת להשתמש באסטרטגיות כל כך גבוהות, כי מה שהמורה רואה בכיתה זה את השימוש באצבעות, היא לא מעלה על דעתה שבעצם אותה תלמידה יודעת לעשות שימוש באסטרטגיות שמאפיינות תלמידים שחושבים בצורה גבוהה. אוקיי, אז בואו נדבר על העקרונות שקשורים למטרות המבדק. אמרנו שהמבדק הזה הוא נעשה תחת תחום הערכה מעצבת, ובעצם יש לנו את העיקרון של הערכה לשם למידה, שזה הלל. זה אומר שהמבדק לא אמור לשמש מבחן הישגים סטנדרטי, לא מדובר פה בציון שהתלמיד יקבל, אלא באמת בפירוט של החוזקות והקשיים של התלמיד, כדי שהמורה יוכל לצאת מתוך החוזקות והקשיים לתוכנית התערבות. וככה לאט לאט הוא יוכל להשתלב בכיתה בצורה יעילה יותר. אז בואו נכיר את מעגל הערכה לשם למידה. בשלב הראשון המפתחים של הכלי קבעו מהם היעדים, וזה הרציונל שדיברנו עליו בהתחלה. הם פיתחו את הכלי לפי עקרונות שיממשו את היעדים האלו, אנחנו ניגע בעקרונות האלה בהמשך. ואז אתם נכנסים לתמונה, אתם למעשה אוספים את הראיות, שזה הביצועים של התלמיד, אתם מנתחים את הנתונים באמצעות עזרים שהמבדק מאפשר, מתכננים תוכנית התערבות, מעבירים אותה ומעריכים בסוף המעגל את תוכנית ההתערבות לאור היעדים שהגדרתם. ואז בודקים את היעדים המקוריים מול הביצועים של התלמיד בסוף בהערכת ההתערבות ורואים אם יש פער. אם יש פער, מגדירים מחדש שוב יעדים וחוזר חלילה. אם השגתם את היעדים, בזה נגמר העניין, והתלמיד כבר ממש יכול להשתלב מצוין בכיתה. אז דיברנו על המאפיינים של הכלי שיממשו את המטרות. אז בואו נראה. כבר בסרטון ראינו שיש לנו את השיח הדינמי. השיח הזה, בניגוד לכך שתלמיד יכתוב את הפתרון על הדף, מאפשר לנו ממש לצלול לתוך הראש של התלמיד ולהבין מה הוא חושב, איך הוא חושב, באיזה אסטרטגיות הוא משתמש. המאפיין השני זה מטלות בעלות אופנים שונים של ביצוע. למעשה בתוך הערכה יש לנו גם כמה, דיברנו על הנושאים שונים, אבל בכל נושא הכלי מאפשר המון התייחסויות והמון דרכים לביצוע. חלק מהמטלות דורשות אביזרי עזר, חלק מהמטלות הן בכתב, חלק מהמטלות הן בעל פה, חלק מהמטלות מבקשות קישור בין ייצוג גרפי לייצוג סימבולי, שזה המספר, חלק מהמטלות נעשות באופן מילולי.
זאת אומרת, יש לנו ממש רפרטואר עשיר של אופני ביצוע, וזה מאפשר למורה להבין איפה התלמיד בקיא מבחינת המיומנויות, איפה הוא יודע להשתמש בהם יותר ואיפה פחות, וככה לאתר יותר, באופן יותר מדויק, את הקשיים והחוזקות. אז בואו ניקח פריט מתוך המבדק ונסתכל איך הוא נראה. השאלה ספור מ-34 בדילוגים של 10 עד שתעבור את המספר 100. הסבר איך פעלת. אז התלמיד מתחיל לעשות הפעולה ומסביר איך הוא עושה את זה. המורה אמור לתאר את הביצוע של התלמיד. לאחר מכן הוא אמור לסמן את הרובריקה המתאימה מבין האסטרטגיות שמופיעות. שימו לב, כמעט עבור כל שאלה, הכותבים שפיתחו את המבדק כתבו כמה וכמה אסטרטגיות לפתרון של התרגיל. וחשוב לציין שמבחינת הרבה מורים, אפילו הקטע הזה לבד, עוד לפני שהם מבינים בכלל איך התלמיד חושב, הוא כבר קטע שמאוד מרחיב את הידיעות שלהם באיך תלמידים חושבים, כי פתאום יהיו מורים שיגלו שיש אסטרטגיות שהם אפילו לא העלו על דעתם שתלמידים יכולים להשתמש בהם. והשלב האחרון זה שלב ההכוונות. כאן מוצגות לנו שתי הכוונות. מה בעצם המטרה של ההכוונות? אני לא אפרט עד הסוף, ואני רק אסביר בקצרה. כאשר תלמיד לא מצליח תרגיל, לא יודע אפילו איך לגשת אליו, או לחילופין, פותר אותו בדרך שהיא לא מספיק נכונה, ואנחנו רוצים להבין בתוך הלא יודע הזה מה בכל זאת הוא כן יודע, אנחנו נאפשר לו הכוונות, נאפשר לו הכוונה אחת, אם יש צורך אז גם בהכוונה אחרת, כדי לראות מה בכל זאת הוא יודע. זאת אומרת, עם הכוונה מסוימת, אז מה בכל זאת הוא כן יודע, וזאת תהיה החוזקה שלו. עכשיו אני רוצה לעשות איזושהי פאוזה קטנה לגבי מטרות תוכנית הלימודים במתמטיקה, ביסודי, ולקשור את זה למבדק. אז למעשה, במטרות המרכזיות מוצגות שלוש מטרות. המטרה הראשונה זה רכישת מושגים ומבנים בחשבון ובגיאומטריה, שזה כמובן המבדק הבודק. פיתוח כישורים שנדרשים בכל אחד מהנושאים הנלמדים, וכאן שוב מופיעים הנושאים שאנחנו התייחסנו אליהם קודם. למשל, יש נושאים שפחות, כמו למשל משימות חקר, כי הן שאלות יחסית מאוד אינטגרטיביות, ואז יהיה קשה למקד איפה התלמיד חזק יותר ואיפה פחות. אבל באופן כללי, כמו שאמרתי קודם, הנושאים המשמעותיים ביותר נבדקים במבדק. והמטרה האחרונה, שהיא מטרה על פניו מפתיעה, מניעת כישלון ותחושת כישלון וחיבוב המקצוע לתלמידים. זאת אומרת, משרד החינוך בחר ששליש מהמטרות זה הנושא של המסוגלות העצמית של התלמיד ומניעת חרדה. איך זה קשור בעצם למבדק? ברגע שאנחנו מנהלים שיח עם התלמיד ומאפשרים לו להגיד את הדעה שלו ואת המחשבה שלו בלי לשפוט אותו, בלי לתייג אותו, אלא רק מתוך מקום להבין את הידיעות ואת הקשיים שלו, מהמקום הזה המסוגלות של התלמיד מתחילה להתפתח, כי הוא פתאום רואה שיש דברים שהוא באמת כן יודע, ויש דברים שלא, אבל הוא לומד שלא שופטים אותו ולא מתייגים אותו, ובאווירה כזו של שיח אישי, הדברים מוצפים ומקבלים מענה. למעשה, למה דווקא החרדה, למה מתייחסים לחרדה בהקשר של מתמטיקה? הרי מתמטיקה היא מקצוע היררכי. מספיק שאנחנו לא מבינים משהו קטן, כן? שהתלמיד לא מבין משהו קטן, הוא לא מבין שהדבר הזה הוא קטן. הוא חושב שהדבר הזה גדול, וזה מעכב לו את ההבנה. למה? אם אנחנו נחשוב על מה קורה, כשתלמיד לא מבין, כשיש לנו חוסר הבנה, אז זה עלול לגרום, בגלל שהמתמטיקה מקצוע כזה היררכי וכל כך מושפע משלב אחרי שלב, זה עלול לגרום לכישלון. הכישלון הזה גורם לחרדה. כשאנחנו חרדים, המחקרים מראים, ואתם תראו את זה בהשתלמות במאמרים מסודרים, שחרדה גורמת לחוסר יעילות בתחומים אחרים. זאת אומרת, כשאני חרד, המוח שלי כרגע עסוק בחרדה. הוא לא פנוי ללמוד דברים חדשים. ולכן החרדה באה על חשבון היכולת שלי להתרכז ולהבין. ואז המעגל הזה הולך ומתעצם. אבל אם המורה מאתר את הבעיה בזמן, הוא בעצם מפסיק את המעגל הזה ומתחיל עם התלמיד מעגל חיובי. ולקראת הסוף אני ככה רוצה לתת טעימה מהנושא של מיפוי התוצרים. למה בעצם המבדק הזה לא מסתפק רק בערכה, אלא גם מאפשר באמצעות חוברת של סיכום ומיפוי הידע
למה הוא בעצם מסייע בכל התהליך של ההתפתחות וההתפתחות בידע מתמטי והצמצום הפערים. אם אנחנו מבינים שידע מתמטי הוא לא עשוי מקשה אחת, תלמיד יכול להצליח מאוד, למשל, במבנה העשרוני, הוא מבין את החוקיות של המתמטיקה, הוא מבין את המשמעות של הפעולות, אבל למשל הוא יכול לא לזכור את לוח הכפל. הוא לא יהיה טוב, הוא לא ישלוט בעובדות יסוד, שזה אומר לוח הכפל, זה אומר חיבור וחיסור עד 10 או עד 20. ומהמקום הזה, תלמיד עלול לחשוב שהוא בעצם לא טוב במתמטיקה. גם המורים עלולים לחשוב את זה ולתייג אותו בצורה כזאת. ברגע שהמבדק אומר, רגע, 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 בואו נעשה סדר. בואו נעשה מיפוי של סוגי הידע שלו. ובואו נראה איפה כן יש לו את הכוח ואיפה קשה לו יותר, יהיה קל מאוד לעזור לאותו תלמיד. אז לפני סיום, אנחנו פשוט נראה את המבדק. אני לא אציג את כל התחולה, אז זה המבדק. זו מזוודה, זו ערכה שיש בה בעצם פריטים לחמישה תלמידים. אני אציג רק שני דברים, את החוברת האישית לתלמיד. יש לנו חמש חוברות כאלה בתוך הערכה עבור חמישה תלמידים. זו חוברת אישית, בכל עמוד יש לנו רק פריט אחד. כל אחד מהדפים האלו מציג בעצם פריט אחד. ויש לנו את המארז הקטן של האבזרים, שבו יש אבזרים מוחשיים שנועדו לחלק מהמשימות. בתוך הערכה של המבדק יש לנו עבור כל תלמיד ארבע חוברות לפי הנושאים שדיברנו עליהם, המבנה העשרוני, החיבור והחיסור, כפל וחילוק וגיאומטריה, וגם חוברת סיכום שעוזרת לנו במיפוי של הידע של התלמיד. ויש כמובן את המדריך למורה שהוא מאוד מאוד מפורט ומאוד תורם ואפשר להיעזר בו. אז לסיום, אני רוצה לאחל לכם, משתלמים יקרים, המון הצלחה. אני מקווה שתצליחו לקבל מההשתלמות הזאת את המקסימום שאפשר, גם עבור התלמידים שלכם וגם עבור עצמכם, ושתרגישו שהמבדק הזה, מעבר לתרומה האישית עבור אותו תלמיד, השביח את ההוראה בכלל בכיתה. אז בהצלחה ולהתראות.